תשמע, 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 ותקשיב לי טוב, חבר של פיטר פן וטינקרבל. מי אתה בכלל שתרים את הקול שלך עליי, ילד מפגר, מי? שלא יבוא לחור שאתה גר בו, יעשה אותך צ'ויינט באופנוע, יא בן זונה. אתה תקשיב לי טוב, שיהיה בשקט, יא מזדהה בתחת, אתה תהיה בשקט, יא בן זונה, חבר של חפי, שלא... חכה, חכה, חכה. מי אתה בכלל, יא בן של זונה, החבר של דונלד נק, יא מזדיין? תנגב את החלב שיש לך פה ליד הפנים, אתה תיזהר. אתה... בוא נראה איך אתה מדבר, המפגר, אני יכול להיות אבא שלך, דוד שלך, והכושי לאחותך, יא מזדיין בתחת. לך, תקשיב טוב, תגיד לאבא שלך, שילך יזמין יס מקס, שיזמין לך לסדר את החדר עם נני, שאני לא אשבור לך את הצורה, יא מזדיין, איך אתה נראה? מה זה כל החצ'קונים האלה, הרימת מצה של פסח? בוא נראה, יא בצד, תראה איך אתה נראה, כמו קובל השבת, יא מזדיין. יא מזדיין, יא מניאק, יאללה תנגב את החלב מהפה. הנה, חברים, גבירותיי ורבותיי, סטארטר הירידות החדש, גבירותיי ורבותיי. יא עושה מתיחות על סם אוסטינג. יא עושה מתיחות על סם. אתה יודע מה, בוא אני אקלל אותך בטון דיבור שלך. יא מזדיין בתחת, יא עושה מתיחות על סם אוסטינג. בבקשה, איפה אליעד? אליעד, אני צריך לסדר לי את הסרבר. אליעד, ה-ICP לא עובד לי. אליעד, יש לי מלא צ'יקרים בשרת. אליעד, אתה יכול לבוא לקנח לי את האף, יש לי בועות נזלת. יא בן זונה, וואלה, קטנה תהיה בשקט לפני שאני אסבור את הצורה. מי אתה בכלל? מה אתה חושב? תשתוק רגע, יא אבל, מי אתה חושב שאתה? הגיבור ביד שבא עם המקל של הפירולו ומרים את המדוזה? אתה מכיר אותם? תראה איך אתה נראה, אבא שלך זה הומי מלך הסל עם דוביגל, יא בן זונה. תראה איך אתה נראה, יא אבל, אתה בטח... שאלה בשקט שאני מדבר! אתה בטח נראה בן זונה, אתה הילד המפגר הזה שבים, יוטם, הוא הילד הזה שבא בים עם המקל של הפירולו מרים את המדוזה? אני גיבור הים! לך יא טמבל, אבא שלך ישן על ספסלים, אמא שלך מכרצפת רצפות. אל תגיד כושי לשם את עצמך, למה אתה לא מפחיד פה אף אחד? אתה לא מפחיד פה אף אחד! מי אתה בכלל? מי אתה בכלל? מה אתה תגיד? מה, יא ראש ביצה? יא הומו, מה? מה? אתה לא מסוגל, מה? כסחת קרס על הבוקר. צריך לצעוק פה על ילד שקטן ממני ב-25 שנים, אני יודע כמה? כסחת קרס עם הילדים המעצבנים האלה. גם כן זה הוא, אתה יודע מי זה, זה הילד הזה שבא, חושב הוא מלך. מה, חזרת? הוא קלט עצמו, מסכן, לא הייתי פה. כושי לי דודה שלך, יא ראש ונטילטור, אל תצא עליי בחיים שלך, מה נזיין את הכושי לי דודה שלך? בוא תזיין את הכושי לדודה, בוא נפתח לה את המנוש, רק תיכנס! יא 20 סנטים, אתה נכנס עם הידיים, עם הראש, עם הכל, היא לא מרגישה אותך! יא ילד מפגר! לא הייתי עושה אותך, אחי! יא 19 בתים ספיק, יא משעמם, יא מניאק! משעמם, יא מניאק! אתה לפני שנייה התחננת! יש לך את ה-ICP של אליעד, נראה לי שם אותי באיגנור, אני רוצה לסדר את ה-ICP בסרבר. מי אתה בכלל, יא מיינסטריט? כמו שלי דודה שלך, שתו לי ראש צבע עיפרון, יא בן זונה, יא... ראש צבע עיפרון. ראש מגנזיום, כושלים. אתה יודע מה מתאים לך? פוסטר, שלום כיתה א'.